ישראל, קח את עיניך, ישנת די, היום העיר, עול התבל לך זורח, כוכב השחר צח מזהיר. הנה המלך המשיח, גואל עולם אריה, בן אל עליון ירד לארץ, דבר אלוהים שמע ישראל. חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים. שמעו שמיים והאזיני ארץ, כי אדוני דיבר. בנים גידלתי ורוממתי, והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. הוי, גוי חוטא, עם כבד אבון. צלפי מרום כבודו השמיעו, קיבלו פניו בשיר הלל, אך ישראל ליבו הקשיח, דחה בבוז את הגואל. הנה המלך המשיח, גואל עולם הוא אריה, בן אל עליון ירד לארץ, ואלוהים שמע ישראל. שמע ישראל, הנה מלכך, עודד ניצלה מחוץ לעיר. היום קדר חשך לפתע, ישוע מת נדם השיר. הנה המלך המשיח, גואל עולם הוא אריה, בן אל עליון ירד לארץ, האלוהים שמע ישראל. שמע ישראל, שוב חי המלך, אל נשגב מושל כביר, כל העולם ממתין לרגע, בו ישראל מלכו יקיר. הנה המלך המשיח, גואל עולם הוא אריה, בן אל עליון ירד לארץ, ואלוהים שמע ישראל. כי אל נקמות אדוני, אך אלוהים הוא גם אל אהבה. לכן שלח לנו את בנו שבשמיים, את ישוע המשיח, כדי שיפקח עינינו ולבבנו יבין, ושב ורפא לנו. ויקרא ישוע ויאמר, המאמין בי לא בי הוא מאמין, כי אם בשולח אותי, והרואה אותי את אשר שלחני הוא רואה. אני באתי לאור אל העולם, למען כל אשר יאמין בי לא ישב בחושך. משני מרומים ברגשי רחמים, לארץ ירד בן האל, ויסבול בגאים ועד הקשיים, והוא המושיע ששיח.
הצלב, כשולט בדרכים ומתאנונים, והוא המושיע חפץ הוא ישוע, חפץ הוא מאוד, חוטאים ופושעים לנקות, בדמו יזכם, ברוחו ימלא, ולחיים נצחיים קומי, אורי, קיבה אורך, וכבוד אדוני עלייך זרח. כי הנה החושך יחסה ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני, וכבודו עלייך יראה. והלכו גויים לאורך, ומלכים לנוגה זרחך. את חובתך ציון, מלאי, מלאי, חושי, ספרי, כי אור נצחי הוא אל. לך את חסדו בראשונה גילה. כן, את יהודה, רק לשירות גואל. את יהודה, לשירות גואל. חושי ספרי נא שירי ציון, על בר ישוע, על חסד ופדיון. קומי, ספרי לכל גזעי הארץ, כי אל החי הוא סמל אהבה. ברחמיו השבית יגון ופרץ, את העולם לו אדוני ריצה. את העולם לו אדוני ריצה, חושי ספרי נא שירי ציון, על בר ישוע, על חסד ופדיון. שימי בנייך לסורת הזוהר, תני גם להם מאת כל מאודך, למענם בקשי אכן בתואר, ויעניק לך יקיק מול ידך. חושי ספרי נא שירי ציון, על בר ישוע, על חסד ופדיון. כה אמר אדוני צבאות, הנני מושיע את עמי מארץ מזרח ומארץ מבוא השמש, והבאתי אותם ושכנו בתוך ירושלים, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים, באמת ובצדקה. ועתה לא קיימים הראשונים, אני לשארית העם הזה, נאום אדוני צבאות. כי זרע השלום, הגפן תיתן פריה, והארץ תיתן את יבולה, והשמיים ייתנו תלם, והנחלתי את שארית העם הזה, את כל אלה. והיה כאשר ראיתם כללה בגויים, בית יהודה ובית ישראל, כן אושיע אתכם, והייתם ברכה, אל תיראו, תחזקנה ידיכם. אל תתייאש ואל תירא, הנה שדי ידאג לך, בוא נסתתר ביום צרה, הנה שדי ידאג, כן הוא ידאג לך, כל יום ביום, בכל מקום, כן הוא ידאג לך.
אל שדי ידאג לך, את ירדך אויב בצר, הן אל שדי ידאג, כן הוא ידאג לך, כל יום ויום, בכל מקום, כן הוא ידאג לך, כל עת ידאג לך. את חוסר בגד ופרנסה, הן אל שדי ידאג לך, את מחלה וביום מסע, הן אל שדי ידאג, כן הוא ידאג לך, כל יום ויום, בכל מקום, כן הוא ידאג לך, כל עת ידאג לך. את כל עניין, את כל בעיה, הן אל שדי ידאג לך, בואי נפש בהודיה, הן אל שדי ידאג, כן הוא ידאג לך, כל יום ויום, בכל מקום, כן הוא ידאג לך, כל עת ידאג לך. ביום ההוא יגן אדוני בעד יושב ירושלים, והיה הנכשל בהם ביום ההוא כדוד ובית דוד, כאלוהים, כמלאך אדוני לפניהם. והיה ביום ההוא אבקש להשמיד את כל הגויים הבאים על ירושלים. ושפכתי על בית דוד ועל יושב ירושלים רוח חן ותחנונים, והביטו אליי את אשר דקרו, וספדו עליו כמספד על היחיד. ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים. אל תירא עבדי יעקב. שמע אבינו תפילותינו, שמע את רחשי ליבנו, נתפלל בעד בנינו, מכוחות הרשע שמרנה, את הסכנה נצרנה, נהגנה על בנינו. דרך חש, דרך שר, דרך כל צרה בצר, שם הובל עודד בנינו. את ערב יום חייהם, אל ביתך חזרתם. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית אדוני,
בראש ההרים, ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל הגויים. והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו, ונלכה באורחותיו. כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. חזון נהדר של ישעיהו הנביא לאחרית הימים. חזון בעל משמעות כל אנושית. חזון של שלום ושל אהבה אוניברסליים. והמרכז ונקודת המוקד של האנושות כולה הוא הר בית אדוני. הבה ונתבונן בתמונה נהדרת זאת. הר בית אדוני. האלוהים הוא רוח, עצם רוחני. בית מצד שני הינו עצם גשמי, נראה לעין. בדברי ישעיהו אנו רואים זיווג של שני מושגים נוגדים אלה. אלוהים, בית. ולא רק בית אדוני במובן שבית זה נבנה לכבוד האלוהים. כי אם באופן מסתרי לא מובן לנו, האלוהים שכן בתוך הבית. הר בית אדוני ינסה מגבעות. ברור שלא במובן הפיזי ינסה הר בית אדוני. הכוונה כאן למשמעות הרוחנית והמוסרית של הר בית אדוני. הרבה דתות בעולם, אך רק התגלות אלוהית אחת. הרבה החלי קודש כביכול, אך רק בית אדוני אחד. במשך תקופה ארוכה היה בית אדוני באופן בלעדי ואקסקלוסיבי מקום מועד לעם ישראל בלבד. אך לא זאת הייתה המטרה העיקרית והתכלית העליונה שלה הוא נועד. השמש זורחת על העולם כולו, ואור ההתגלות האלוהית נועד לכל האנושות כולה. היהדות המקורית והאמיתית צריכה לשמש אור ומקור השראה לכל העמים, ונהרו אליו כל הגויים. וכיתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. רוח האהבה תתפוס את מקומה של השנאה של היום. לא מהבירות הגדולות של העולם תצא השפעה קדושה זאת על העמים כולם, כי אם מהר בית אדוני, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. אך לא תהיה זאת תורת סיני, כי תורת סיני לא הועילה לשנות ולחדש את עם ישראל, על אחת כמה וכמה לא תועיל לחדש את העולם כולו. בדברי היהודי הגדול רבי שאול התרסי, מצוות אדוני התנגשה בטבע האדם בשר החטא, ונתרסקה לרסיסים. כי התורה קדושה וישרה וטובה, אך האני הגשמי שלי משועבד לכוח החטא. לפני 2000 שנה שלח האלוהים את המשיח, נשמת עם ישראל ותפארתו, בכדי להכריע את חטא האדם בבשר, להרחיק על ידי כך את המקור המזוהם של האנוכיות האנושית, ולהשכין שלום ואהבה עלי אדמות. הוא הקריב את עצמו על מזבח קדושת האלוהים ואהבתו. גילה לנו לב אלוהים אוהב, וסלל לנו את הדרך לניצחון על עצמנו. אך בהר הבית לא נמצא לו מקום. המשיח בא אל שלו ואשר המה לו לא קיבלוהו. כאן הטרגדיה הגדולה של עמנו ישראל. המקור של כל יתר הייסורים והסבל של עמנו במשך הדורות. המשיח הוא הלב האלוהי, ועם ישראל נועד לשמש הגוף האלוהי, אשר על ידו יינתן ביטוי נאמן לאהבת האלוהים
ולקדושתו לכל העולם כולו. אך על ידי קוצר ראייה וחוסר אמונה לקה גוף זה בשיתוק, וזה 2000 שנה אינו ממלא את הייעוד הנעלה אשר אדוני הטיל עליו. אם פעם התגשם והתממש חזון נעלה זה של ישעיהו הנביא, והוא התגשם, הרי זה יהיה בהשפעת המשיח, אשר הארה למוות נפשו בדרך ההגשמה של שליחותו האלוהית. והיא לגלות ולחשוף לנו לב אלוהים אוהב, ולגאול את האדם. אך הוא מחכה לעם השכן בציון להכיר בטעותו המרה בת 2000, להשלים עם משכו, ולפתוח על ידי זה את זרם האהבה האלוהית לעולם כולו. בית יעקב, לכו ונלכה באור אדוני. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. השינוי הגדול מתחיל בתחום הרוח, בהערכה נכונה יותר של עצמנו. ישעיהו הנביא המייצג כאן את עם ישראל כולו, מעיד על כך בבידוי הגדול שלו. הוא מסתכל בו באיש המסתורי, הסובל האנונימי, אשר הוא רואה בחזונו, והוא מסתכל בנו, באנושות כולה, כולל את עצמו, ושינוי גדול מתחולל בו. ככל מה שעיני הנביא נפקחות יותר לראות את היופי הרוחני שבו איש החזון שלו, העומד מול כל העולם כולו, כן הוא מוסיף לראות באור נכון יותר את האנושות ואת עצמו. יש חושבים שהנביא מציג כביכול את העמים לעומת עם ישראל, וכאילו עם ישראל נושא את עוון העמים. אי אפשר להאשים מפרשים אלה בחוסר גאווה לאומית, אולם מניין לא לעם ישראל מעמד מיוחד כזה לעומת כל יתר העמים? האין זה מעיד על אשר למפרשים אלה זרוע אדוני עוד לא נגלתה? ברור שכולנו כצאן טעינו. החטא הוא לא רק עבירה, פשע, כי אם גם סכלות. כצאן טעינו. הכבשה היא סמל התמימות. היא חיה בלתי מזיקה, אך חיסרון אחד לה, הנטייה לטעות מן העדר. הצאן שייכות לרועה, לעדר, והשתייכות זו היא דבר חיוני לקיומן. כך גם אנו, לא נוכל לבדנו. אנו שייכים לאלוהים, והשתייכותנו זו היא חיונית לקיומנו הנצחי ולייעודנו עלי אדמות. זאתי שכלות מרשעת, גורלית,
להתנכר לחוש ההשתייכות שלנו ולהשתיק אותו. הדור שיצא ממצרים שכח ברגע עלוב במסעו לארץ ההבטחה את עובדת השתייכותו זו. הוא הפנה את עיניו מאלוהים לא לעצמו. וכתוצאה מזה טעה במדבר, הלך ללא התקדמות, הסתובב כבמעגל קסמים במשך 40 שנה. עם טועה לבב הם, והם לא ידעו דרכי. עזבנו את הדרך האחת, ונלך כל אחד לדרכו הוא, איש לדרכו פנינו. חטא אוניברסלי, כולנו, וחטא אישי, פרטי, איש לדרכו פנה. הדרך שלך היא טובה בעיניך, דרך הגיונית, אך היא הדרך שלך, דרך של תאייה מנותקת מאלוהים, דרך שאינה מובילה למטרה כלשהי, דרך ללא תעודה ותכלית, תאייה במדבר החיים. תולדותינו במשך 2000 השנים האחרונות הן תולדות עם נודד, טועה. אפס בהשגחת האלוהים העליונה, הרואה הטוב שלנו, טעינו לתוך ארץ ההבטחה לאחרונה. היא ארץ ישראל, אך עדיין לא מצאנו את מקומנו הרוחני. הייעוד שלנו ממנו והלאה. אין לנו מרכז מאחד. אין לנו שלום עם האלוהים ועם האדם גם יחד. הר הבית עדיין שומם, ודבר אדוני אינו נשמע מציון. אנו טועים בעולם מלא שנאה וחושך, ובית יעקב אינו הולך באור אדוני. ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. הגלות והגאולה גם יחד תמונות באיש מסתורי זה, אשר עליו מדבר כאן ישעיהו הנביא. אחרי שדחינו אותו והסתרנו פנינו ממנו בזמן הבית השני, התחילה דרך הנידודים שלנו. איש לדרכו הוא פנה, ללא מטרה וללא תכלית. החטא, כפי שכבר אמרתי, הוא לא רק עוון, כי אם גם שכלות. וכולנו שותפים בעוון זה של תאייה מהדרך, כי זאת לא תאייה מתוך תמימות, כי אם תאייה הנובעת מתוך סירוב לשמוע בקול אדוני. אפס האלוהים ברחמיו הרבים אסף עוון כל עולמי זה, והפגיע אותו בו באיש זה עליו מדבר ישעיהו, וכך יצר נקודה מרכזית מאחדת בשביל עם ישראל והאנושות כולה. זאת היא מלאכתו העליונה של האלוהים, מלאכת הגאולה, אשר אינה נופלת ממלאכת היצירה שלו, היא בריאת העולם. אך עם אדוני טחו עיניו מראות. ישוע המשיח הינו נושא ומרכז נבואות התנ"ך. הוא לב עם ישראל. הוא אור העולם. הוא סבל ונשא את חטא העולם למען יבשע על ידו העולם. אני, אתה, מחטא וממוות. הוא הדרך, האמת והחיים. לכו נא ונבחך יאמר אדוני, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, אם יעדימו חתולה, כצמר יהיו. מחיתי כאב פשעיך, וכענן חטאותיך, שובה אליי, כי גאלתיך.
אם יהיו חטאינו כשנים כתולה, יש אחד שמצילנו מזדון ומטומאה, כשלכול יחפשני ואני אלבין. אם יהיו חטאינו, אם יהיו חטאינו כשנים כתולה, כצמר הם ינקו. בית דוד וירושלים כבר נרצח עוונם, כל צמא לכו למים, כבר נפתח מקור הדם, לכן שברו ללא שום כסף מחסדי דוד. בית דוד וירושלים, בית דוד וירושלים, כבר נפתח מקור הדם, כבר נרצה עוון העם. הוא יסלח את חטאותינו וישליך במצולות ים את הכל שמפרידנו, הוא מוחה בעון הדם, כי הוא רחמן לאהבינו רק למענו. הוא יסלח את חטאותינו, הוא יסלח את חטאותינו, אך ורק למענו, אך ורק למען שמו. ויהי חבור ישוע אל גלילות כסרין של פיליפוס, וישאל את תלמידיו לאמור, מה אומרים עלי בני האדם? מי הוא בן האדם? ויאמרו, יש אומרים יוחנן המטביל הוא, ויש אומרים אליהו, ואחרים אומרים ירמיהו או אחד מן הנביאים. ויאמר עליהם, ואתם מה תאמרו לי? מי אני? ויען שמעון פטרוס ויאמר, אתה הוא המשיח, בן אלוהים חיים. ויען ויאמר לו, אשריך שמעון בר יונה, כי בשר ודם לא גילה לך את זאת, כי אם אבי שבשמיים. מי הוא בשבילך? מה הוא בשבילך? אחרים כבר מכירים את סליחת החטאים, רק אתה עוד מפקפק.
לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. זוהי תפילת דוד המלך, האיש כלבב האלוהים. ידע דוד כי יצר מחשבות לב האדם רק רע כל היום, ובכל זאת חדרה הפעם הכרה זו לליבו, בכל עוצמתה המזעזעת של התגלות חדשה. הוא הרגיש פתאום שכל מוסדות חייו זעו, אור השמש דעך, והוא, חסר אונים ומתעלף, חש למצוא מקלט באלוהים. תפילה זו נובעת מתוך ההכרה, א', שהלב שלו רע הוא ללא כל תרופה, ללא כל תיקון. ב', שהוא זקוק ללב חדש, בריאה חדשה, לב טהור ברא לי אלוהים. ג', שרק אלוהים יכול לברוא לו לב חדש כזה, לב טהור ברא לי אלוהים. תפילה זו קשורה בתפילה שלפניה, הסתר פניך מחטאי וכל עוונותיי מחה. עקור מליבי את רגש אשמתי לפניך אלוהים קדוש, ושחרר אותי מעבדותי. שים מחיצה ביני ובין העבר שלי, ועזור לי לחיות חיים חדשים. היה מי שאמר שאין האדם יכול לשנות את עצמו, היות ואין הוא יכול לנתק את עצמו מן העבר. או כן האדם אינו יכול לעשות זאת בכוח עצמו, אך זהו מה שהמשיח בא לעשות. הוא, האדם השני, פתח תקופה חדשה בתולדות האנושות. הוא פותח תקופה חדשה בחיי הפרט, כל אחד אשר דוגמת דוד המלך מכיר את רוע ליבו ושואף לחיי טוהר ואמת. כי כאשר על ידי האדם הראשון בא החטא לעולם, ואנו כולנו נעשינו יורשי החטא והמוות, ככה על ידי האדם השני, המשיח, זכינו לחיים, חיי חופש וטוהר רוחני. כי כאשר במרי האדם האחד היו הרבים לחטאים, כן במשמעת האחד יהיו הרבים לצדיקים. על ידי האדם הראשון נכנס החטא לעולם ועבר בירושה לכל בני אדם. ישוע המשיח הוא הראשון בהיסטוריה אשר הינו חופשי מירושה זו. ולא רק זאת, כי אם הוא ראש משפחה אנושית חדשה, וכל המתלווה אליו על ידי אמונה, הינו חופשי מאשמת החטא ומכוחו, ומתחיל לחיות חיים חדשים. אנו נולדנו בחטא. אנו עבדי החטא, ללא כל אפשרות להשתחרר ממנו בכוח עצמנו. ישוע הוא המשיח. ישוע הוא המשחרר היחידי. ובפרושים איש, נקדימון שמו, קצין היהודים. ויבוא אל ישוע לילה ויאמר אליו, רבי, ידענו כי אתה מורה מאת אלוהים באת, כי לא יוכל איש לעשות את האותות אשר אתה עושה, בלתי אם האלוהים עמו. ויען ישוע ויאמר אליו, אמן אמן אני אומר לך, אם לא יוולד איש מלמעלה, לא יוכל לראות את מלכות האלוהים. מלכות אלוהים. כולנו שואפים למלכות אלוהים. מלכות הצדק, היושר, הטוהר והאהבה. אולם כולנו שואפים לשינוי חיצוני בתנאים שלנו. וחושבים שעל ידי שינויים כאלה בתנאי החיים, תיווצר מלכות השמיים עלי אדמות. ישוע הינו היחידי אשר שם את הדגש במקומו הנכון. לא בתנאי חיים חדשים נמצא את אשרנו, אנו צריכים להשתנות. אם לא יוולד איש מלמעלה, לא יוכל לראות את מלכות האלוהים. והסיבה היא, הנולד מן הבשר, בשר הוא, ואין לשנות את הבשר, אין לחדש את הבשר. נפש האדם הינה עצם רוחני, אך היא כה משועבדת לתענוגות הבשר, כה גשמית, שגם נפשו ורוחו של האדם נקראים בשר, ואין מוצא ממצב זה, אלא אם על ידי לידה חדשה. נקדימון לא הבין מילים אלו,
איכה ייוולד איש מלמעלה והוא זקן? הרוח באשר יחפוץ שם הוא נשב, ואתה תשמע את קולו ולא תדע מאין בא ואנה הוא הולך. כן כל הנולד מן הרוח. הייתה תשובת ישוע. זאת אומרת, אי אפשר להסביר את פעולת רוח הקודש בלב הנולד מלמעלה, כמו שאי אפשר להסביר את תנועת הרוח בטבע. אולם, כל הנולד מלמעלה יודע זאת. הוא יודע שהוא נמצא בקשר חי וחדש עם האלוהים. אך האם זו פעולה שרירותית מצד האלוהים? לתת את רוחו לאחדים ולא לתת לאחרים? לא. יש צד אנושי וצד אלוהי לדבר. הצד האנושי הוא לקבל את עדות האלוהים שניתנה על ידי שליחיו הנביאים, ובעיקר את עדותו של ישוע המשיח. וכאשר הגביה משה את הנחש במדבר, כן צריך בן האדם להינשא, למען לא יאבד כל המאמין בו, כי אם יחיה חיי עולם. זוהי עדותו של ישוע המשיח, האומר שהוא צריך להקריב את עצמו, למען לא יאבד כל המאמין בו, כי אם יחיה חיי עולם. כל המקבל באמונה עדות זו, פותח פתח לאלוהים לפעול בו, והוא נותן למאמין לב חדש, מחשבות חדשות, מאוויים חדשים, רצון חדש. לכן, מישהו במשיח הינו בריאה חדשה. שמענו תפילותינו, שמע את רחשי ליבנו, נתפלל בעד בנינו, מכוחות הרשע ממנה, את הסכנה נצרנה, נגנה על בנינו. דרך רש, דרך שר, דרך כל צרה בצר, שם הובל עודד בנינו. את ערב יום חייהם, אל ביתך עזריהם. כי אראה שמך, מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. ותחסרהו מעט מאלוהים, וכבוד והדר תעטרהו. תמשילהו במעשה ידיך, כל שתה תחת רגליו. המשורר מסתכל מעלה, לשמיים, לירח ולכוכבים, והשאלה מתפרצת מליבו, מה אנוש כי תזכרנו? כלומר, מה קטן הוא האדם לעומת העולמות הגדולים המתגלים לעינינו? הוא מסתכל מטה, והוא מתפלא לראות מה גדול הוא האדם. תמשילהו במעשה ידיך, כל שתה תחת רגליו. האדם הינו עומד איפה במרכז הבריאה, נושא לתמיהתם של העולמות העליונים, מושל ונושא ליראת הכבוד של העולם הגדול בו הוא חי. אך לא ביחסם של העולמות לאדם, אף לא ביחסו של האדם לעולמות, דנה שאלת התמיהת של המשורר. שאלתו היא, מה ראה האלוהים בורא שמיים ירח וכוכבים בהאדם שהוא כה מתעניין בו? מדוע הוא עובר כביכול את כל הדר העולמות העליונים ומרכז את כל התעניינותו בהאדם? עובדה היא שהאלוהים אוהב את האדם, שנפשו של אדם אחד שקולה כנגד כל העולם כולו.
אך הרי האדם הוא שזיהם את הארץ על ידי החטא והרשע שבו. הרי האדם הוא המתנכר לאלוהים והרוצה לעקור את שמו מהארץ. האדם בכללו, כן, אך המשורר אינו מדבר כאן רק על האדם בכללו. ותחסרהו מעט מאלוהים, מעט בדרגה, מעט בזמן, כלומר לזמן מועט. כוונת המשורר כאן כפולה. לאדם בכללו, אך בעיקר לאדם אחד ומיוחד, האדם בהידיעה. היה אדם גדול לאין ארוך, אשר ירד מגדולתו הנעלה והשתתף בקטנותנו, בכל דבר מלבד החטא. הוא בחיר אדוני, האדם השני. אחרי שהאדם הראשון נכשל והוריש לנו את כל תכונות החטא, הוא הגדול נעשה קטן, למען הרים אותנו הקטנים לדרגתו הנעלה של האדם האידיאלי בצלמו וכדמותו של האלוהים. הוא האדם אשר מילא את רצון האלוהים במלואו, ופאר את שמו עלי אדמות. האדם אשר ממנו אנו מונים את שנות תקופתנו, 1953 מיום לידתו. שמו ישוע המשיח, אקה הומו, הנה האיש. האומנם דיבר אדוני? אדוני דיבר לאברהם אבינו, ואמר, לזרעך אתן את הארץ הזאת. והנה היום משמשת הבטחה זו, הבסיס החוקי לזכותם של בניו לארץ ישראל. אדוני דיבר ליעקב בדרכו חרנה, והיה זרעך כעפר הארץ, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך, והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך על האדמה הזאת. והאלוהים שמר אותו, והשיב אותו לארצו אחרי 20 שנה בניכר. והיום, כפתוח אספקלריה, אנו רואים בתולדות יעקב אבינו, את תולדות עמנו ישראל במשך 2000 שנות גלותו, ואת שיבתו והתנהלותו בארצו. אדוני דיבר למשה רבנו, ותורת משה כיום אחרי 4000 שנה, שולחת את אורה על פני האנושות מפסגת המוסר והרוח, ללא מתחרה בין כל יצירות האדם בשטחים אלה. אדוני דיבר לישעיהו, לירמיהו, יחזקאל ואחרים, ולא היה כל צל של ספק בליבותם, שאומנם האלוהים דיבר עליהם, וגילה להם את רצונו. אך האם רק ליחידי סגולה ולעיתים רחוקות דיבר אדוני? בתנ"ך יש לנו התגלות אלוהית, חלקים, אשר אם נחבר אותם לפי סדרם, נקבל תמונה שלמה אחת. איש אחד נתן פעם לילדיו במתנה מפת ארצות הברית, אך מפה זו לא הייתה שלמה, כי עם קטעים, כל אחד שונה בצורתו ובגזרתו ממשנהו, והייתה דרושה ידיעה מדויקת של ארצות הברית, בכדי שיוכלו לחבר חלק אל חלקו ולקבל מפה שלמה. זמן רב טרחו הילדים, ולבסוף הערבוביה הייתה כה גדולה, שהם התייאשו מלפתור בהצלחה את הבעיה שלפניהם. פתאום הבחין אחד הילדים חלק של יד אנושית על הצד השני של אחד הקטעים האלה. הוא הסתכל לקטעים אחרים, ומצא גם שם חלקי גוף אדם על צידם השני. אז נצץ הרעיון במוחו. הבה נחבר את החלקים מצידם השני, ונבנה גוף אדם. זה היה הרבה יותר קל. וכשהשלימו את מלאכתם, והפכו את התמונה כולה, הייתה מפת ארצות הברית לכל דקדוקיה לפני עיניהם. התנ"ך מדבר בעיקר על אישיות אחת. הוא משיח ישראל. הוא הנושא העיקרי של התנ"ך. לידתו, זמן ביאתו, מעשיו, מותו, כולם מוצאים את מקומם בתנ"ך. וכשנתבונן בברית החדשה, ולא ניתן לדעה קדומה לסנוור את עינינו, אזי נראה את התגלות האלוהים לבני אדם, זורחת בכל זוהרה וזיווה,
מתוך פניו מלאי האהבה של ישוע המשיח. שיר המעלות לדוד. שמחתי באומרים לי, בית אדוני נלך. עומדות היו רגלינו בשערייך, ירושלים. ירושלים, הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. ששם עלו שבטים, שבטי יה, עדות לישראל, להודות לשם אדוני. כי שם ישבו כסאות למשפט, כסאות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך. יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. למען אחי ורעי אדברנה שלום בך. למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. כה אמר אדוני, שבתי אל ציון, ושכנתי בתוך ירושלים. ונקראה ירושלים עיר האמת, והר אדוני צבאות, הר הקודש. עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו וידו מרוב ימים. ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות, משחקים ברחובותיה. הנני מושיע את עמי מארץ מזרח, ומארץ מבוא השמש, והבאתי אותם, ושכנו בתוך ירושלים. והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים, באמת ובצדקה. ובאו עמים רבים וגויים עצומים, לבקש את אדוני צבאות בירושלים, ולחלות את פני אדוני. בליל אמש חלמתי, וזהו חלומי. עומד הייתי בהיכל בירושלים, ואז שמעתי לחן כה זך וכה נסגל, ותותחינות ושבח מקהלת המרבים. שמעתי לחן כה נסגל ממרום השחקים. או עיר שלום, או עיר ציון, שא פתחי עולם. הושענא, הושענא, לקריית מלך רב. ואז לפתח על שינוי הלך אנפק ותם, חלף כרוח על פניי ובי כפה הדם. השכח השמש מסתורים באור הדמדומים, ואז כצל מתוך גבעה עלתה הדמות בצל, ואז כצל מתוך גבעה עלתה הדמות בצל. או עיר שלום, או עיר ציון, שאו השם
הפתעה תמורה בחלומי, הלא עליתי מעלה לדביר הנגאלים, כזו חזיתי את העיר מספן העיר